לכיוון הבית כנסת. It was Gensha. What? Gensha This was road? before? What? Yes, before was Gensha. Gensha? This street was Gensha. This street was Gensha. Now it's a And this street? Buzniczna. What? Buzniczna. בוז'יצ'נה? Yes. זה רחוב בוז'יצ'נה שיורד למטה לכיוון בית הכנסת. זהו, אנחנו נכנסנו. What's the name of this street? הנה זה הבית הכנסת. What was this building? It's connected with the synagogue. Yes, some. I don't know. זה המקור המים שהיה כאן באזור. מישהו פותח, תראה את השער. זה... זה הבית הכנסת? תראה את השער. ארון קודש. זה המקום של ארון קודש. הנה, תסתכל. הנה הבמה. This is בימה. Was the father say to me? He said some rabbis sit inside. כן, הרב. אנחנו בתוך בית הכנסת רוקדים פה. אבא שלו התפלל פה, בבקשה. זה לא רק אבא שלי. כל המשפחה שלה, כל המשפחות שלה, סבא, סבא מלמד,
כאן. ההורים שלי התחתנו כאן. וזה עשי בשבילי. ואישו יכעסי שלו ולשתות שלי. יש פה קטעים שאתם לא יכולים לראות, שאני קפצתי קודם להסתכל, גם איציק עוד לא ראה אותם. יש פה מנהרה תת-קרקעית שמחברת למבנה השני, שהוא כפול בגודל למבנה הזה. זה העתיק, שם החדש, שם בית המדרש, שם יש עדיין כתוביות על הקירות. עיריית קרשניק, שהיהודים ניתרו 50% מהקהילה הזאת, אנחנו מדברים על 7,000 יהודים פה, מתוך 13,000-14,000. אמרתי לכם ועשיתי את זה בדרך כי ידעתי שפה אני לא מסוגל לדבר. זו קהילה שלמה, כל מי ששרד את המלחמה, היו אולי 100 יהודים, לא יותר. היו פה חיי קהילה עשירים. ומסעת נפשי הייתה להגיע למקום הזה, ולזה אני מודה לאיציק. הוא שם לי את קרשניק על המפה. הקהילה פה, לא הקהילה, הקהילה אגב, של היהודים העשירים של קרשניק שעזבו את קרשניק בשנות ה-20 וגרים בארצות הברית ובאמריקה הדרומית, הציעו לעיריית קרשניק כסף כדי לשקם את בית הכנסת. הם מסרבים, הם רוצים לעשות את זה לבד. למעלה ישנם כל מיני דברים שהורידו פה מארון הקודש, מכל הקירות שמשפצים אותם, זה הכל בשיפוצים. יש פה מוזיאון שהוא יועבר לעינה, כל החלק היהודי שלו יהיה כאן, ואת זה הם רוצים לפתוח לתיירים. אתם רואים פה דבר בין 200 ומשהו שנים, אתם רואים את הסטייל שכבר מוכר לכם עם 4 תלמידים טיפה, היינו בזה היום. זה לא המבנה של המבצר, אבל, ואני לא יודע, הפתח הוא ישר מול העמוד וארון הקודש, רואים את המקום שבו היה עמוד הקודש. אני מניח שהסבא שלי, אביגדור מלמד, לכן קוראים לנו אביגדורי, לימד בבית המדרש החדש שנמצא שם, שהוא כפול מגודלו מהדבר, לא כפול, הוא פי 4 מגודלו מהבניין הזה. שם יש עדיין הקירות מאותרים עם כל מיני פסוקים, שם יש עזרת נשים ענקית שנבנתה. אנחנו לא יכולים לקחת אתכם לשם, אנחנו יורדים, יש לנו הפתעה בשבילך, מדליקים כרגע נרות ואנחנו כולנו נרד גם לבניין החדש. ברחוב יונה הנביא 4 בתל אביב, את היכל קרשניק, מישהו שמע עליו? כן. קומה ראשונה אולם שמחות, קומה שנייה בית כנסת. וכאן אני סוגר מעגל, הסבא שלו התחיל שם, אבא שלי פתח בארץ ואני חזרתי לעינה, לא אבי. המעגל נסגר. תהי השעה זאת שעת רחמים ויית רצון מלפניך. תהי השעה זאת שעת. עברנו מהמנהרה והנה אנחנו מגיעים מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל. תראו מה זה חבר'ה, זו פולינה אמיתית. תראו איך השאירו 60 שנה זה ככה עומד. הנה אנחנו וואי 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 איזה יופי. תראו את ארון הקודש ממול. יואו וואו וואו. רק לא לעלות לקומה שנייה, הכל מעורער פה. תראו מה זה חבר'ה, 60 שנה לא נגע פה בן אדם. זה המבנה החדש. הנה תסתכל, תראו מה זה. זה לא שמישהו בא לצבוע, זה ככה היה. מה? יש פה נרות? אז כנראה הקדימו אותנו. רבותיי, מי שמצא את המקום, יכול להיות, כי אנחנו במשך השנה פרסמנו וסיפרנו לכל מי שיודע על קרשניק שזה קיים. תראו מה זה. קרשניק, העיר קרשניק. תראו החלונות. וואו, תראי, חנה, תראי את עזרת נשים. אולי לא
תשים. והוא התחיל לדבר איתה. זה נכון. רק לא לעלות לקומה השנייה.